שלום, הסרטון הבא על תורים מספריים, הוא נעסוק בתנאי הכרחי. התרגיל הוא כבר אם התור הבא מתכנס, מתבדר, מתכנס בהחלט, בתנאי, כל המילים בפנים. אז התור שלנו זה n שווה 1 עד אינסוף, n בחזקת n ועוד 1 חלקי n, לחלק ל-n ועוד 4 חלקי n, כל זה בחזקת n. אוקיי, אני טוען שזה לא עומד בתנאי הכרחי. מה זה תנאי הכרחי? זה אני צריך לגבול את ה... לראות מה הגבול שהאיבר הכללי an. אם הגבול שאין שואף לאינסוף של an הוא שונה מ-0, יש לי אי עמידה בתנאי הכרחי, שזה אומר לי שהתור מתבדר. אם הוא כן שווה 0, אז יכול להיות שהתור מתבדר, יכול להיות שהתור מתכנס. אז אני אראה שהוא שונה מ-0. בואו נעשה את זה, גבול שאין שואף לאינסוף של האיבר הכללי שלי. וזה אינסוף חלקי אינסוף, קצת מסובך, למטה זה יש משהו שמזכיר איתי, למרות שזה בכלל אינסוף בחזקת אינסוף. אבל בוא אני אעשה את הדבר הבא, אני אחלק את המונה ואת המכנה בין בחזקת n, זה מופיע פה ובאיזשהו מקום זה מופיע כאן. הנה עשיתי את זה, במונה שאני מחלק בין בחזקת n נשאר לי רק n בחזקת 1 חלקי n, במכנה יש לי פה a בחזקת n חלקי b בחזקת n, אז אני יכול לעשות a חלקי b בחזקת n. זה מה שאני עושה. עכשיו בוא נעשה את החילוק, n חלקי n זה 1, 4 חלקי n כל זה חלקי n זה 4 חלקי n בריבוע. עכשיו זה אני כבר טוען, אם תשימו לב, שאין שואף לאינסוף יש לי פה צורה של 1, 4 חלקי אינסוף זה 0, 1 בחזקת אינסוף, זה משהו שמזכיר לי את גבול אוילר. בשביל לעשות את זה אני אזכיר לכם, אני אעבור לטור, כל עוד הסדרה היא מהצורה 1 ועוד a חלקי an, כל זה בחזקת an, אז הגבול של הדבר הזה שn שואף לאינסוף, כל עוד an שואף לאינסוף, כן? an צריך לשאוף בעצמו לאינסוף, אז יהיה e בחזקת a. אז אני אנסה, אם פה יש לי 1 ועוד a חלקי an, אני אנסה ש-an יהיה פה ו-an יהיה כאן, כן? או אם כאן משה, שגם כאן יהיה משה. איך נעשה את זה? פשוט נעשה 1 ועוד 4 חלקי n בריבוע, כל זה בחזקת n בריבוע, שיהיה משה ומשה, ואז גם נחלק בין בריבוע כדי לא לשנות את התרגיל, אוקיי? כן? לפי מה שאמר, זה בדיוק 1 ועוד a חלקי an חלקי משה בחזקת משה, הדבר הזה בפנים, אמרנו זה e בחזקת a, אז זה e בחזקת 4 שואף. עכשיו, בגלל ששמתי פוינט בריבוע, חילקתי בין בריבוע כדי לא לשנות את התרגיל, תהיה נשארתי למעלה. אז החלק הזה זה e ברביעית. כאן, n חלקי n בריבוע, זה שווה ל-1 חלקי n, ושאין שואף לאינסוף, זה שואף ל-0. אז יש לי פה e ברביעית בחזקת 0, ו-n בחזקת 1 חלקי n, פשוט כתבתי בצורה שאין n שורש n, שאני זוכר שאין שורש n, שאין שואף לאינסוף, שואף ל-1. אז יש לי 1 חלקי e ברביעית בחזקת 0. זה מה שכתבתי כאן. e ברביעית בחזקת 0 זה 1, אז זה 1 חלקי 1, אז זה 1. כן? ו-1 שונה מ-0. אז מצאתי שהאיבר הכללי שלי הוא שואף ל-1, וזה שונה מ-0. ואמרנו שזה אי עמידה בתנאי הכרחי, ולכן זה אומר לי שהתור מתבדר. זהו, אנחנו סיימנו, שיהיה הרבה בהצלחה.